את עדיין מרגישה שהוא לא איתך, שאת מקבלת החלטות לבד, ושכל ריב קטן הופך למסע של האשמות. אולי אפילו ניסיתם והעזתם ללכת לטיפול זוגי ממושך, ואתם עדיין מרגישים באותו מקום. אתם יוצאים אפילו לחופשות זוגיות, חוזרים הביתה, והכל חוזר לקדמותו. ואת חוששת מזוגיות קרירה ואינטימית, והשנים עוברות, ושום דבר לא קורה. אז אני רוצה לשתף אותך שאפשר גם אחרת. בתהליך ממוקד, קשוב ומכיל, תוכלו להחזיר את האהבה שהייתה לכם, את הקרבה שהייתה לכם, בלי כעס וביקורת, בלי האשמה ובלי מריבות. שלום, אני ארלה פוגל, ואני רוצה להזמין אותך או אותך לתהליך ממוקד של 90 יום, בו תעברו יחד איתי מסע משותף לבד או ביחד, ותוכלו להחזיר את האהבה ואת הקרבה שהייתה לכם. אז אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אליי למסע המשותף הזה. לחצו פה למטה ונהיה בקשר.